בוקר טוב לכולם. פרופסור קשטן, חבריי ואורחים, פרופסור רבינוביץ' ראובן, תלמידי, ביקש ממני לתת את ההרצאה הזאת במקומו, מפני שהוא לא יכול היה להגיע לירושלים היום, והבחירה שלי לא הייתה מקרית, מפני שאני הייתי תלמידו של פרופסור נתן רבינוביץ', ופרופסור ראובן רבינוביץ' היה תלמיד שלי. חילופי דירות. באופן כללי אפשר להגיד, קודם כל אחרי ההרצאה יוצאת מהכלל של חברינו ביל שכטר, שההרצאה שלו נתנה לנו הרבה מאוד תקפות לאנשים מבוגרים. אנשים מבוגרים תמיד חושבים שכבר לא כל כך רוצים לטפל בהם, ויש הרבה חולים שמגיעים לחדר מיון ומשנים את הגיל כדי שהרופא המטפל יחשוב שהזקן הזה לא כדאי לטפל בו. מביל שכטר היום למדתי הרבה מאוד דברים בעניין הזה. פרופסור רבינוביץ', שהיה מורה, חוקר ומנתח מאוד גדול בתקופתו, והיה לו אימפקט גדול מאוד על הרפואה הישראלית. נולד ברומניה, גמר בית ספר לרפואה בבוקרשט, שרת בצבא הרומני, ובזמן המלחמה הרומנים גירשו אותו והוא הגיע לפלסטינה. בפלסטינה הוא התחתן עם חברתו בתיה שפירה, ייסד משפחה, קיבל רישיון עבודה מממשלת פלסטינה באותה תקופה שהייתה תחת השלטון הבריטי, והוא פנה לעבוד בהדסה. הוא פנה למנהל המחלקה הכירורגית באותו הזמן ובהדסה הר הצופים, שהיה פרופסור פליקס מנדל, כירורג מאוד ידוע ממקור אוסטרי שגורש על ידי הנאצים. יש לציין לגבי האיש הזה שהוא לא היה פרו-ישראלי ופרו-יהודי, אבל היה כירורג מצוין. הוא נמנה על אחד הכירורגים הראשונים שניתחו את הפרטלית אדנומה, והוא קיבל את פרופסור רבינוביץ' להתמחות בכירורגיה. בהתחלה הוא לא קיבל משכורת, במשך הזמן הוא התקדם בדרגות בבית החולים הדסה הר הצופים, ועד שהוא הגיע לניהול מחלקה כירורגית ב' בשנת 1962, וקיבל תואר של פרופסור מן המניין. ב-1978 פרופסור רבינוביץ' יצא לגמלאות, ואני מיליתי את מקומו בבית חולים הדסה. לפרופסור רבינוביץ' היו מורים מאוד מאוד ידועים. ראשית כל פליקס מנדל, שאותו הזכרתי קודם, שהיה כירורג מאוד ידוע בזמנו, בעל אסכולה גרמנית, שיש לציין שאנחנו הצעירים יותר במרכאות, למדנו יותר באסכולה אמריקאית, טכניקה אמריקאית, טכניקה אחרת לגמרי, אבל באותה תקופה הייתה מאוד מקובלת, שהתבססה על חוסר דיוק, לפי דעתי, ועל מהירות. המהירות בגלל הקשיים בטיפול בחולה בזמן הניתוח, בהרדמה, לכן הכירורגים הגרמנים היו מצוינים במהירות העבודה, טכניקה כירורגית מצוינת, וכל זה בשביל להתחרות עם חוסר הרדמה. בהמשך פרופסור רבינוביץ' קיבל חינוך בארצות הברית, היה אצל אחד האנשים הגדולים בארצות הברית בפלושיפ, אצל וונגנשטיין במינסוטה, ועבד אצל ג'ק פיין בבוסטון, שהיה עובד ישראל, וקיבל אליו הרבה מאוד מתמחים. הפילוסופיה של העבודה של פרופסור רבינוביץ' התבססה על מספר עקרונות. ראשית כל, תחבר את העבודה הקלינית שלך עם מחקר. ובשיטה הזאת הוא דגל כל הזמן שאני הכרתי אותו, הוא הקדיש הרבה מאוד זמן לעבודה במחקר במעבדה. תהיה שלם לגמרי ותמסור את כל זמנך לחולה. אל תיקח את הכל כמובן מאליו. אחד הביטויים הקלאסיים שלו היו What's behind it? אתה שואל, הבילורובין של החולה עלה ל-15, אז בשבילי זה היה ברור שהוא עלה ל-15, יש בעיה בכבד. הוא אמר, לא, תבדוק טוב טוב, למה הבילורובין עלה, מה גרם לזה, מאיפה זה בא. הייתה לו חשיבה של חוקר.
נקודה נוספת שהוא תמיד השתדל לתמוך בה, זה לעבוד עם הצוות שלו, לתמוך בו ולקדם אותו. ותמיד חינך אותנו, התלמידים שלו, להצטיין בכל דבר שאנחנו עושים. כמה מילים על פרופסור רבינוביץ' כחירורג, כחוקר, כמורה וכמנטור. פרופסור רבינוביץ' לקח על עצמו את המקרים הכי מסובכים שהיו באותה תקופה, שהרבה כירורגים לא היו מעיזים לנגוע בהם. כל מיני גידולים גדולים, רטרופרטנל סרקומות, הסתבך עם כל מיני מקרים מסובכים שאחרים לא היו נוגעים בהם. הוא היה מאוד מוכר, הוא הצטיין בכירורגיה של הטיירויד, והייתה לו פרקטיקה ענקית, וגם המחלקה של היכולת שלו, בזכותו הייתה תמיד מלאה בחולים. הוא נחשב לראשון שעשה בארץ את ניתוח הוויפל ב-1958. הוא היה הראשון שהקים מעבדה כירורגית פעילה מסודרת בבית חולים הדסה, שבעצם היא פועלת עד היום. הוא פרסם יותר מ-100 מאמרים, אבל שמעניין שאת המאמרים הראשונים עם פרופסור מנדל, הוא כבר פרסם בשנות ה-40 מפלסטינה, שבאותה תקופה בכלל אף אחד לא חלם, לשלוח עבודות לפרסום בינלאומי. אחר כך כשהוא עבד בעצמו, הוא שלח מספר עבודות לאנלס אוף סרג'רי ב-52, לסרג'רי וסרג'רי גניקולוג'י ואופסטטריקס, דברים שלא אז היו מקובלים בעולם הכירורגי. הכירורגים באותה תקופה היו יותר כירורגים טכניים, והחלק של המחקר והפרסומים לא היה מוכר כל כך. הנושאים שהוא עסק בהם היה הומוטרנספלנטציה של האור, יחד עם פרופסור מנדל, עבד הרבה מאוד על רגנרציה של רקמת כבד, אחרי קריטות חלקיות ויותר נרחבות, והשקיע הרבה מאוד עבודה ביחסים בין המהלכת הפורטלית וההפטית בכבד, ואת הפרסום האחרון בנושא הזה הוא פרסם לאחר שהוא יצא לגמלאות. בין היתר פרופסור רבינוביץ' היה מחנך. הוא חינך דור רות של סטודנטים לרפואה בבית ספר לרפואה, וחינך מספר אנשים בכירים במערכת הרפואית בארץ שבמשך השנים נתנו אימפקט על הכירורגיה הישראלית. עליי לציין פה את פרופסור פוידבנגר משה שיושב פה לפניי, שהוא עבר במשך הזמן מהדסה לבר שבע, פרופסור תיאודור ויז'ניצר, שהיה אחד הכירורגים המצטיינים בהדסה, בהמשך ניהל את המחלקה הכירורגית באיכילוב, חברי הטוב פרופסור רוני רוזין, זיכרונו לברכה, שתלמידיו יושבים פה, והוא היה מנהל מחלקה בהדסה בלפור, אנוכי, שמיליתי את תפקידו אחר כך בכירורגיה בהדסה, פרופסור אורי פרנץ, שאני לא רואה אותו פה היום, הוא היה מנהל המחלקה בבית חולים מאיר, ואחרים רבים כמו פרופסור מני, מיקי קראוס, בלצקי, מנהל מחלקת כלי דם בהדסה, וזיכרונו לברכה פרופסור פפרמן, שתלמידיו נמצאים פה. בסיכום אפשר לומר על פרופסור רבינוביץ' זה אחד מגדולי הכירורגים בארץ, הייתה לו מחשבה מאוד מאוד אורגינלית, חיפש תמיד את האמת, והצליח לחנך דור של מנתחים. תודה רבה.